Και τα κόσμα μου τα φαρήμα έλε. Έλκαν σου αφάρα. Λόρα. Έλα φαρή. Από πού είναι. Από πού. Από πού είναι. Από πού είναι. Από πού είναι. Από πού είναι. Λόρα. Ένα φαρή. Ένα φαρή. אתם כל כך יקרים לליבי. עבורכם אני מוכן לעשות הכל. עכשיו, חזרו לעבודה. הייתה מספיק בטלה. נו, נו, מהר, לעבודה. אנשים במלט. מהר. זקנים, קחו לבנים. דיין. שלום לך, אדוני ראש העיר. אילו בטלנים. שלום לך, אדוני ראש העיר. באתי לקחת את כספי. כספך? איזה כסף? מה פתאום? אנשי העיר, האיש הזה את כספכם רוצה לגזול. כמה עכברים סילק מהעיר בעזרת חליל, בעזרת מחול, ואת כספנו הוא רוצה עבור מעשה פשוט כזה. גרנדה! הנה, איזה איזה איזה! אל תגרשו אותו! למה? תקיצי להם. את ליבנו הוא משמח ונגינתו! אשתו וישר בעצמתו! ילדים, דבר אינכם מבינים, הכסף חשוב לעיר ולא לעכברים. כך, כך, לשלם אינכם רוצים. אתן לכם זמן עד מחר, ואז ניפגש פה. אם הכסף לא יהיה מוכן, תאנשו כולכם. מלבד הילדים כמובן. אל תשימו לב לאיומם. מה יעשה לנו פה בקסמם? כמה עכברים סילק לנהר, וחושב שכספנו יקבל כבר מחר? באמת, באמת זו חוצפה נוראה. קדימה, קדימה, כולם לעבודה. אני רוצה ללכת ללמוד. גם לי נמאס לעבוד. אני רוצה לרקוד! כן? ילדים, ילדים! ילדים! עם חלילה, חלילה! בואו הנה, בואו הנה. אתם רוצים שאני אלמד אתכם ריקוד החלילנים? כן! טוב, אז אני הבאתי לכל אחד חלילון קטן נחמד. אחד לך, אחד לך, אחד לך. ואחרון, אחרון, ועכשיו אני אלמד אתכם את ריקוד החלילונים. נראה מחר איך לכל דבר. נעזור לך לעניין. איזה בלגן!
ואתם אנשי העיר, כל זה לכם נראה? את כספינו לא ניתן! לא ניתן! החזירו לו את כספו! הוא הרוויח אותו! כן, כן, הרוויח אותו, הרוויח אותו! תשכתוב! כך, עוד נראה. הרי הוזהרתם כיאה, וכעת תשלמו, אך לא בדינרים. עוד דמעות הרבה טובים. אך את היקר לכם מכל, כאן תתחילו. עוד תבקשו ממני שאת כספכם אקח. עוד תחפשו אותי בכל הקרב.
בואו נתרגש קצת. מה בעצם עשינו רע? אני חושב שזה קשור בהבטחה. נכון, היא לא קוימה. כולנו אשמים באותה מידה. אבל ראש העיר חתם על החוזה. כן, וכולנו הזכרנו לזה. נו, אז בואו נתקס את זה. כך, בלי ילדים, זה נורא. אז בואו נתקס את זה. בואו נחפש את החלילם. הוא התרחק מכאן מזמן. בעיר של שקרנים הוא לא רוצה לשהות. בואו נבטיח ש... הוא לא יאמין לנו. יש! נכתוב חוזה! בלי! לא, לא! הפעם ביושר נעשה! כן. בום, נכתוב חוזה. אנשי עירי. אנשי עירי. קחו. לא מגיע לי. את העיר המלות זנחתי במצוקתה, ואתכם העבדתי בעבודה קשה. ובשביל מה? פעמוני זהב למגדל של הב, כבוד נבוב, הכל רקוב. מה לא אעשה עכשיו לראות ילד שובב? צחוקם של ילדים נפלא יותר מצליל פעמונים. סימון, סימון, זה מי החלילם? עבוד לבי, עץ בנייר, הלך עליו לכתוב את החוזה כאלה. כל הכבוד. עבוד לבי את הארגז המיוחד, ואדאג שלא יצר דינר אחד. אנחנו את החוזה נכתוב, ונדאג שהוא יהיה נכון וטוב. סימון, טיפ ראשון, אנחנו מבטיחים לקיים הבטחות. סעיף שני, אנחנו מבטיחים לתת בידיים נדיבות. מעכשיו יהיה לנו נחת מלתת ולא רק מלקחת. לתת? לתת זה לא רק דברים. לתת זה גם נשיקות וחיבוקים. נכון. והסעיף החשוב ביותר, לעולם לא נשרקף! בואו, תחתמו. רגע, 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 גם הזקן, חכו. אה, זקן. אבא. תחתום, תחתום. תימץ בה. כל הכבוד. כל הכבוד. ועכשיו נשאיר לו כאן את המוצר, החוזה, ונקווה שהוא יחזיר לנו את הילדים. מה אני רואה? ארגז עם כסף וחוזה? מעניין מאוד. מה הם חושבים, אנשי העיר, שאבטח בהם עוד? ילדים, האם הם מתכוונים למה שהם עושים? האם אין צורך לדאוג? האם הם למדו איך לנהוג? אקרא את זה בתכתוב הפעם. ואם חזיז ברם, גם הפעם הם משקרים, אקח את ידיהם לעולם. סעיף ראשון. אנחנו מבטיחים לקיים הבטחות? יפה. סעיף שני, מתחייבים לתת בידיים נדיבות. יפה, יפה. והסעיף החשוב ביותר, לעולם לא נשקר. ללא רבב. ובאשר לזהב, איני זקוק לו כלל. והעיקר, שלא יבנו עוד מגדל.
עכשיו הכל בסדר.